יש חברים שנמצאים איתנו בכל מצב. כאלו שבא לנו לתאר את החוויות איתם בכל רגע, כמה שיותר. וכמה קל זה היום, נכון? אבל לפעמים מגיע להם יותר. לפעמים אנחנו צריכים מזכרת שתישאר איתנו לכל החיים ובכל מקום שנלך. כזאת שלא תהיה פשוט עוד אחת מתוך אלפים. כזאת שתהיה מיוחדת. אני יעל, ואני צלמת כלבים. אני אעזור לכם לתעל את הקשר הכל כך מיוחד שיש לנו איתם בצורה מקצועית, ושתשאיר זיכרון לתמיד. פה יצא ממש טוב. יאללה, בואי סלפי.